בוקר טוב, אמא, אפשר ללכת לטיול? בבקשה, אמא. עוד כמה דקות חמודים, אני אצא איתך. אורן והדס, אנחנו יוצאים למקום מאוד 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 יפה. אמא, מאוד נחמד פה ויפה פה. באמת מאוד נחמד פה. אוי, חמודים, שכחנו משהו היום ונורא. את מה שכחנו? את אבא ל? אמא, איך שכחנו להגיד לו? איפה כל המשפחה שלי? איפה אורן? איפה הדס? איפה מרים? אני אנסה להתקשר אליהם. מרים, לאיפה נעלמתם? אני מחפש אתכם בכל הבית. תעד בעלי יוסי, שכחתי להגיד לך שאנחנו יוצאים לטיול בעיר. אז הכל בסדר. כל כך דאגתי. בסרטנו לכם, חמודים. הכל בסדר, אנחנו נורא נורא נהנים. ביי. אוי חמודים, עצרו רגע, יש לי נורא פיפי. או, סוף סוף הגענו לשירותים. אוי ווי ווי, מה קרה לאימא? אוי ווי, אם נפלה לשירותים זה אסון. פה מים על הרצפה, מה קרה פה משהו?